צוות מתנה מגיש טיפים לניהול זמן והתארגנות במהלך הסמסטר. אין סיכוי שאני מצליחה להגיש הכל בזמן. אין מספיק שעות ביממה. נשמע מוכר? ברור. מי לא רוצה לנוח קצת אחרי יום עמוס של למידה? את כל המשימות שלכם ואת הזמן היקר שלכם ניתן לנהל בכמה שלבים פשוטים. השלב הראשון, רשימת מטלות. כתבו בה את כל המשימות לסמסטר, לחודש ולשבוע הקרוב. בדקו את הסילבוסים של הקורסים והוסיפו מראש את כל המשימות שבהם. בשלב השני, אנו ממליצים לפרק את המטלות למשימות קטנות. השלב השלישי הוא לנהל יומן. הכניסו לתוכו את כל תאריכי ההגשה והמטלות. גם את המשימות הקטנות. אל תשכחו להכניס גם את ההפסקות ליומן, אוכל, טלפון ואפילו שנץ. השלב האחרון הוא לבדוק בכל ערב ביומן מה מתוכנן לכם למחר. לא סיימתם משימה? מצאו לזמן אחר ביומן. אחרי שתעשו את כל זה, תופתעו לגלות כמה אתם מספיקים לעשות. אם עשיתם את כל השלבים ואתם עדיין לא מסתדרים, אתם מוזמנים לפנות אלינו למתנה, לשתף ולחשוב יחד על דרכים נוספות לניהול הזמן שלכם. מעוניינים לקרוא עוד? היכנסו לאתר האינטרנט שלנו, בכתובת www.ac.il/matana-center. או פשוט צרו קשר דרך תחנת המידע לסטודנט, בלשונית מרכז תמיכה ונגישות אקדמית, או באחד המיילים המופיעים על המסך לפי הקמפוס שלכם. נשמח לעמוד לשירותכם.